וואי, זה מלחיץ שאת כאילו לא על זה. שלא אכפת לך כאילו איך את נראית. נראית מעולה, אבל כאילו... לא, כאילו... התבגרתי מלא. לא, לא, לא התבגרתי, פשוט יש לי חבר. כאילו לא אכפת לי, מבינה? אבל ליאן. הבעיה זה אם מתישהו ניפרד, אז שתעבו ברשת כל מיני תמונות שלי, לא משהו, ואז כאילו... אבל יש תמונות שלך מפעם. נכון. טוב, חתונמיות. לא היינו פה מלא זמן. תציגי אותי. סליחה, מיד. סליחה. באמת עמכם הסליחה, אבל אני חייבת לומר שאני טיפה איבדתי עניין בעונה. אני יודעת כאילו שזה לא לעניין, זה לא מקצועי, אבל אני קצת איבדתי עניין. הנפש עושה מה שהנפש עושה. בדיוק, היא רוצה מה שהיא רוצה. תמר לסקר פה איתי, שוב, כיוון שטליה עדיין שם באירופה. אז העריכו לי את הצו. מסתובבת לה, כן. אז תמר הגיעה שוב. ואני באמת, אני אפתח ואגיד שאני לא אוהבת את העונה כבר, כאילו משהו כבר תפס איזה כיוון, שזה מבאס, כאילו כבר לא, אני מרגישה שפתאום הריאליטי הזה לא מוציא ממנו, כאילו אם פעם הייתי יושבת ורואה פרק ויש לי מלא דברים להגיד עליו, כן. אני רוצה לחפור עליו, אני רוצה לשמוע מה אחרים אומרים עליו. יש לי גם את המיקרו וגם את המקרו. הכל, אני צורכת תוכן, אני קוראת את כל הטורי דעה. כן. לא אכפת לי עכשיו, זה בעיה. אנחנו נצליח להוציא, לסחוט הלימון הזה. אני חשבתי אם זה בעיית פרומואים, כן. בעיית בימוי, בעיית עריכה, או בעיית ליהוק. זה... או... שאלה טובה. אני חושבת שבעיית ליהוק לא מהמקום הזה של המאצ'ים, תמיד אנחנו מסתכלים על חתונמי. לא מהמקום של המאצ'ים, מהמקום של כל אחד בעצמו. נגיד, את יודעת מה חסר לי? בחורה שתתאבסס על איך שהיא נראית ועל מה שהיא אוכלת. את רוצה אותך. כן. את רוצה שאת תהיי... וגם כאילו מדברת על זה שלא לצורך בתוך הקשר. זה מעניין אותי. אין לי את הדמות הזאת. לכי לחתונמי, אם את רוצה את הדמות שלך. אין לי את קבוצת השווים שלי. אז יש לנו... מה יש לנו? יש לנו, האמת שיש לנו מבצע ממש מגניב, מאזינות חתונמיות, מאזינות ומאזיני, אז תהיה קטגוריה בוולט של מנות חתונמיות. די! זה מנות ב-50 שקלים, ויש שם 1, 2, 3, 4, 5 מנות שונות, ארטישוק, טרטופו, פטריות מוצרלה, אדום לוהט והכפרייה, שכל המנות האלה יהיו ב-50 שקלים, במקום מחירם המלא, שהוא לדוגמה, הוא נע בין הכי זול 57 שקלים, והכי יקר 79 שקלים, שווה. זה על טרטופו, ואפשר לקבל אותם ב-50 שקלים, אתם צריכים, יהיה לכם כזה ללחוץ, חתונמיות, ולבחור, ייפתח לכם תפריט, אתם תבחרו מתוך ה5 מנות, ותקבלו אותם ב-50 שקלים. זה מדהים. נכון. אז פסטה ויה, בבקשה, תזמינו, אני שונאת את וולט, אבל אני אוהבת את פסטה ויה, אז מה לעשות? אז לכו על זה, ואני ממשיכה לאכול באופן קבוע לפחות, עכשיו זה אני מכריחה את עצמי לרדת לפעם בשבוע של הזמנת פסטה שמנמנה, אני באמת, I'm hooked, כאילו. את יודעת שאתמול ישבתי בבוסר, ואחרי דרינק אחד, כאילו היין היה מחושף. ממש הרגשתי שאני שיכורה ואני חייבת פיצה. יפה. מה עשיתי? הזמנתי קציצות עוף. הזמנת קציצות עוף במקום כן, כן, כן. למה? בן אדם בוגר, בן אדם שצריך להביא דין בחשבון. לא, גם מזמין במסעדה קציצות עוף. כי הייתי חייבת לחלבן, ולא פיצה זה... טוב, לא נורא, יאללה, לענייננו. אז שוב, אז בואי, קחי אותי. ליעד אמרה לי לא לספר על עצמי כלום. לא, אני לא אמרתי לא לספר כלום, אני אמרתי כל הדברים שתמר מעוניינת לספר על עצמה, ואומרת, אני אספר בפודקאסט, אני אומרת לה, לא, תמר, לא, זה לא ממואר, זה פודקאסט על חתונמיות. אבל כן, תדעו שקניתי היום טלפון חדש. אוקיי, בסדר, קנית טלפון חדש. כל המאזינות והמאזינים, תמר לסקר קנתה, בום, כותרת, קנתה טלפון חדש. קחי אותי אחורה, אני אמרתי לתמר, קחי אותי לעובדות, כדי שנוכל משם, כי באמת אני ממש לא זוכרת, כאילו, את הסצנות. איפה עצרנו? אז היינו בכלל בחלק א', אני חושבת שהעובדה שלא הקלטנו כל כך הרבה זמן, זה ריאקציה שלי. הנפש רוצה.
זה ריאקציה מכמה שהיה גרוע הפרקים של הסופש זוגות. גרוע. אני מרגישה כאילו עבדו עליי, מה זה כאילו? לא כאילו. הפרומואים הרי היו פשוט שקרים, דברים שלא היו במציאות. נכון. לא הראו לנו כאילו במציאות, ואני מרגישה ממש שהעונה הזאת, כאילו מנסים לעבוד עליי שיש עלילה ואין עלילה. דרך אגב, הפרומו לא טוב והפרק גרוע, הפרומו אמור לשרת, תראי אותי, ממש מבוא בסם שפיגל, אבל הפרומו אמור לשרת את הפרק, ואם הוא לא זה, אז כאילו, יש פה בעיה. אתם גם מאבדים, אני אומרת להם כל הזמן, אתם מאבדים אמינות איתנו, נכון. אתם מאבדים אמינות, אתם יוצרים לנו, עכשיו באמת, מילא לעשות, הם מחברים משפטים, מייצרים מזה משהו, והכי גרוע זה שהם לוקחים דברים שלא שמים אחר כך בפרק. אני רוצה לדעת למה נטע אמרה לו, אתה עוד תשלם על זה. מה זה היה? אתה תשלם על זה. מה זה היה? לעולם לא נדע. את יודעת מה יכול להיות? שתדעי לך. אני רק זורקת פה רעיון. השערה שלי. כן. היא ראתה את זה בפרומו, והיא פנתה להפקה וביקשה להוריד את זה. כן. יש מצב. כאילו, אין לי הסבר אחר. אין לי הסבר אחר לזה שאתם משדרים לנו פרומו, ואפילו לא היה ביניהם חיכוך שם. כאילו, החיכוך היחיד, היה סביבה, זה לא היה חיכוך אפילו. לא, זה היה סיפור שהוא, אוקיי, נתחיל איתם? כן, כן, יאללה. בבקשה. נטע ויותר, אנחנו עצרנו ערב שהם הלכו לישון, נכון? כשבבוקר יש את המשחקים. וואו, הולכים ממש אחורה, כן. כן, עם המלח, שהם היו צריכים לשים מלח. לא יודעת מתי עצרנו, תמר, דברי פשוט. יאללה. לא, עצרנו שם? או לא יודעת. כן, לא משנה, נטע ואביתר. נטע, אני מזכירה לך שאביתר הם היו צריכים לשחק, גם כן, איזה הפקה זולה, זה נראה כאילו כמו הצגה בי"ב שכזה, אתה אוסף... גם לוקחים אותם לאיזה מקום שמשנים באוהל, גם גלמפינג, בסדר, זה אוהל. מי זה היו שני המפעילים? גם מכניסים מפעילים פתאום. עכשיו, משלח ידי הוא לעשות פעילויות מטומטמות לאנשים מבוגרים. זה משלח ידי ואני עומדת מאחוריו, אבל אפילו בסטנדרטים שלי זה היה על הפנים. זה היה חמור. זה היה גם כאילו, למה הם התחפשו ללא מטרה? את מבינה? כאילו, בואי נתחפש סתם כדי שיהיה צחוקים ונהיה כאילו משוגעים כאלה. גם תעשו פול בדי כאילו תחפושת, לא, מה זה? לא יודעת. עניבה, כי אתם סוכנים למה לייקי ותומר התחפשו? ללהקה כזאת מטל. וואי, זה פשוט... העזים, או משהו כזה. אז אביה קיבל תפקיד לשים... לשים... לא מאמינה! מה הוא... מלח! שיגועים! מלח! בדרן. תבלין. אבל הוא התפדח מזה. הוא התפדח. אז יש פה איזה רגע לא יודעת אם הוא התפדח, הוא משהו לא ישב לו. הוא קצין, רציני. הוא לא רוצה לעשות תכסיסים. כן, לא רוצה לעשות תחבולות לחבריו. זה לא ערכי צה"ל. נכון. ובמקום להגיד, כאילו, נטע, במקום, את יכולה להיות אמפתית טיפה? טיפה, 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 טיפה. התשובה היא לא. היא מאוד מפחדת מכל הבאה של חולשה אצל אביתר. כל הבאה שמתפרשת אצלה כחולשה, שזה כולל פשוט כל מגוון הרגשות האנושיים, שהם לא אדישות או שמחה או כזה, אז היא נלחצת. ואני לא בטוחה למה, זה באמת שאלה, כי יש לי נטייה מצד אחד, באמת להתעצבן עליה כשאני רואה את זה, כי זה כל כך ברור, של כזה, למה את מבטלת כל דבר שהוא אומר? מה זה משנה, הוא לחוץ קצת מזה, אז כאילו דברי איתו רגע, תשאלי אותו, מה מלחיץ אותך, מה כאילו... תסתקרני לגביו. כן, מה קורה בזה, מה בזה כאילו... זה משחק, זה משחק. משחק, זה משחק. היא מפחידה אותי. כן. היא הקצינת שלישות שלו. כן. זה לא הקצינת שלישות שלו, זה, איך קוראים לקצין הזה של המשמעת? רס"ר, היא הרס"רית שלו. כן. הרס"ר משמעת שלו. זה לא קצין. הוא נגד. הוא רב משהו. כן. והיא אוהבת למחוק את המציאות, ואני דווקא עפה על אביתר, כי הוא מביא לה דווקא, אביתר. איך שאת רוצה? לפעמים היא קוראת לו אביתר, לפעמים היא קוראת לו אביה מביא דברים, איזה חמוד, מביא קושי, מביא מורכבות. אוקיי, אבל יכול להיות שאביתר מביא יותר מדי. באמת. אני חושבת שהם הפכים. הם הפכים כי הם דומים.
הם הפכים בביטוי, כן. כאילו בביטוי של הדבר, כי בבפנים שלהם אני חושבת שהם די דומים, כן. אבל הם מבטאים אחרת לחלוטין, זאת אומרת, אצלה, זה לא בביטוי אפילו, זה בצורת התמודדות, בצורת ההתמודדות. כן. שניהם נורא נורא מפחדים משיהיה לא נעים. ואצלה, זה כאילו, אז לא, אז אין לא נעים. אין דבר כזה פשוט. תצחק, תצעק, זה משחק. רוצה להיות חופשייה. ממש. ואצלו, זה, אם אני אפרק כל דבר, אני אקח ואני אפרק, כמו איזה בבושקה, שבסוף אני אגיע למקום שלא מפחיד אותי יותר. כן. אז אני חושבת שהם פשוט מתמודדים אחרת לגמרי עם בעיה דומה, וזה מאוד קשה מהצד, כי את לא באמת יודעת את המינונים, כאילו, יכול להיות שאביתר באמת חופר על האיסטו, כאילו, יש מצב, על הכל. כן. אבל מה שאנחנו רואים, מה שמראים לנו, זה בעיקר באמת את הקטעים, שאת אומרת, למה את ככה? נטע, למה? למה את ככה? היא דיברה משהו שמאוד התחברתי אליו, היא דיברה על הקטע הזה שהיא צריכה לסחוב לבד. וואי, הכי התחברתי. ונזכרתי בך ביום שהבאתי לך את הכיסאות. נכון. סיפור שהיה כך, היה ליד קנתה כיסאות במקום שהמחסן שלו הוא בנורדיה. מי שלא יודע, אני במקור מנורדיה. והבאתי לה את הכיסאות בקאר טו גו, והיינו צריכות כאילו, שתינו עלמות ככה, לא, אבל אנחנו כן נותנות במכון, אז כאילו. אני לא נותנת כרגע בכלום. אז בקיצור, היינו צריכות לקחת את זה, אז נזכרתי בזה שכזה, לא, היא רוצה גבר שיסחוב לה. לא בקטע מסנג'ר, אלא להרגיש שיש איזה גזע יציב, גדול, לידך, כאילו, וזה מאוד לגיטימי. והתחברתי דווקא בפרק האחרון, כן. לדבר הזה, המאוד אנושי וחמוד, מאוד התחברתי. אני באמת חברת למקום הזה, שאת רוצה מישהו שידאג לך. כן, כן. לא, את גם סוף סוף, התחושה שלה זה כזה, אני סוף סוף בזוג. כן. אז למה אני סוחבת? כן, נכון. למה אני סוחבת? ולא לשכוח שגם כאילו, אני גם מתחברת למקום הזה, שאת בזוג, את רוצה לעשות גם לבד, כאילו, כי את לא רגילה למקום הזה. כן, בסדר, אבל היא כרגע לא רצתה לעשות לבד, היא רצתה. והוא איכשהו, המילואים, איכשהו לא הצליח לצאת. בסוף, how convenient. בסוף, בלי כאילו, אני, דבר ראשון, ביטחון מידע, אני בתקופה שקראו לזה ביטחון שדה, דבר ראשון, ביטחון שדה, אבל בסוף מסתבר שהוא עושה יומיות, כאילו, הוא פשוט בעבודה בצפון, כאילו, מילואים, אבל הוא עושה משמרות בצפון, בלי להוריד ממנו, אבל כאילו, אז תסדר את המשמרות אחרת. לא, אבל זה כנראה לא משמרות כאלה, זה הקצינים בעיקרון, תדעי לך, בתור מי שפעם הייתה, בזוגיות עם קצין. אשת איש צבא. אשת איש צבא. בעיקרון, הם פשוט הקצינים, נגיד הוא בחמל, או אני לא יודעת מה, או בזה. כן, הוא לא... לא, הוא צריך להיות שם. זה נראה כאילו אני מזלזלת בזה. והוא כאילו היה אמור לישון בבסיס. פשוט, אם הוא יהיה ליד הבסיס, אז הוא יכול, מבינה, אם הוא גר ליד הבסיס, אז לקצינים נותנים ללכת לישון בבית. כן. לא, אז אני אומרת, היא עברה... אני לא מזלזלת, אני לא יודעת. הוא בטח באיזה בסיס, באיזה מוצב, לא יודעת. טוב. anyways, אז... גלעד עושה שם עבודה יפה. רגע, אז אני רוצה לדבר באמת על הפרק של אתמול רגע. כן. כי סבבה, עוד משהו על המפגש זוגות עליהם, לא, היית מפחידה עם זה משחק. לא, זה משחק. והוא הצטער שהוא אמר את זה בכלל. הוא כזה, טוב, די, בסדר, רק אמרתי. כן. אוקיי, ואז, בפרק הזה, שוב היא ביטלה אותו. כי היא הציעה לו לבוא למשפחה שלה ליוון. זה יוג'. זה יוג'. והוא אמר, בהתחלה כן, הכיוון חיובי, את זוכרת? שהיא אמרה לאמא שלה, הכיוון חיובי, ימים יגידו. כן? ואז בסוף הוא התערר עם זה, כאילו פתאום הוא כזה מרגיש לו, זה מרגיש לו ביג, וזה ביג. פאקינג ערב ראש השנה, את יודעת כמה זמן לקח לי עד שעשיתי חגים עם בני זוג? ברור. ערב ראש השנה. מה זה עשיתי חגים עם בני זוג? הם באו אליי, כאילו, אני לא מוותרת על המשפחה שלי. לא, אני, אם יש משהו זה, אני יכולה, אבל כאילו, שוב, זה ביג, פשוט זה ביג. וזה בסדר, כאילו, זה מעצבן שהוא כזה אמר כן, ועכשיו לא, כאילו, זה נגיד מעצבן. הכן לא כזה, זה מעצבן. אבל עצם הרעיון, הקונספט, שזה משהו שמפחיד אותו, או שזה משהו שגדול, איך היא בכלל יכולה
להקטין את זה ככה, כאילו היא כן. ממש אמרה לו כזה, אפשר לחשוב, כולה יוון, כולה זה, תגידי מה יש לך, נטע, באמת, היא כאילו, היא לא מפה, מאיפה היא? היא לא מפה. כי היא לא רוצה, שוב, עניין לא להתעכל במציאות, מגיע אלינו שוב בפרק הלא יודעת כמה. הרי כשאת שואלת מישהו, כשאת מתחילה לצאת איתו, אם אתה רוצה לבוא ליוון, אז היא נכונה להיות מאוכזבת, שהוא יגיד לך לא. עכשיו, היא לא רוצה, אני, בדיפולט שלי, הייתי הולכת למקומה, טוב, אז הוא לא ממש בעניין, אולי הוא לא רוצה לעשות תוך תוכניות, כאילו זה אומר משהו על הקשר. ברור. היא מבחינתה, זה רק אומר משהו עליו. נכון. כאילו, אז אני כזה, אז איזה כיף לה שיש לה את המחסום הזה שהיא לא רואה את המציאות. אבל זה לא באמת, ברור לך שהיא כן מבינה שזה. נכון, אבל היא כל כך חודפת. וזה גם מה שמטריד אותה. ומוחקת את הדברים שהיא מרגישה ואת החוסר ביטחון. אבל את מבינה, היא מוחקת, זה בדיוק העניין, היא מוחקת אותו, אבל כי היא קודם כל מוחקת אותה. כן. אז כאילו היא פשוט רוצה שלא יהיה את כל הדבר הזה שנקרא קונפליקט, שנקרא להסס. דרך אגב, אני מתחברת אליה בהמון מקומות גרועים שלי, נטע, כאילו, אני מבקרת אותך, כי אני רואה את עצמי בך, כאילו, בהרבה מקומות, אז כאילו, לב גדול. כן, אני בדיוק ההפך, אני הולכת, כן, אני כאילו, את יודעת, רצה לאש בכל הזדמנות. אז אני יותר אביה. אם כי אני יותר נוי. ותכף נגיע לזה. למה אני לא חייבת לראות את עצמי בכל כן, את לא חייבת להיות משהו. אבל שוב, זה אני ואני. כן, אני יותר אביה. כאילו, אני כן מציפה וחופרת וזה. אני מעריצה אותך על זה. אבל הביטוי שגם הוא השתמש, למה נדלקה לי נורא שהוא יכול להיות שהוא באמת חפראוי על? כי הוא אמר לה שהוא מפחד לנסוע לסופש הזה, כי הוא יהיה מוצף רגשית. זה מרגיש כמו מריחה של משהו. קצת מריחה, נכון? קודם כל זה קצת מריחה, כי מה זה אומר בכלל? מוצף רגשית. וגם אם אתה מפחד שאתה מוצף, אוקיי, אז כאילו זה מין כזה שם קוד למה, אני לא יודעת למה. בוא נדבר על זה שזה מוקדם לך מדי. כן. ואתה רוצה כאילו, לא רוצה להחליט, ורוצה לעשות את הראש שנה עם המשפחה שלך. כן. אבל זה בסדר לדבר על זה, כאילו זה בסדר להגיד, זה לא בגלל ראש השנה, וזה לא בגלל זה, זה פשוט בגלל שאני חושש לבוא איתך ועם המשפחה שלך עדיין, המשפחה המורחבת שלך עדיין, ואני חושבת שגם אם הוא, כאילו זה שאתה מציף את החשש, לא אומר גם שלא תבוא בסוף, יכול להיות שהוא כן ירצה לבוא, אבל צריך קודם כל להיות מסוגל לדבר על זה. היא נורא כועסת. ממש, על עצם זה שהוא, כי יכול להיות שהוא קצת מרח אותה עם זה. כן. מבינה? בגלל זה היא כועסת אולי. אבל אנחנו כבר מכירים את נטע, אנחנו יודעים שהיא... היא כועסת. לא, נטע כאילו... היא פאקינג כועסת על כלי של סוכר. היא מתייחסת לאביתר, כאילו הוא... פקוד. ילד. כאילו הוא קצת ילד. כן. זה כל זה שהיא אומרת של ה-ups and downs, היא גם נורא שופטת אותו, היא נורא ג'אג'י. על ה-ups and downs שלו ועל הזה, וכאילו, על מישהו ומשהו. כן. טוב, בוא נשלח אותה עם טיפ הביתה. כן. פחות. זה כאילו לא יפה להגיד, בחורה לא לקרוא. זה לא יפה. טוב שלא אמרת לה תחייכי יותר. אז תהיה את הטיפ. לא. פחות הדפסים. פשוט יש לי מלא טיפים. מה המכנסיים האלה, אביתר? למה אתה אומר שהם... מה אתה מעודד את זה? בדיוק, מה אתה מעודד את זה? דרך אגב, הפרחים היו מפלורה בלום, נכון? כאילו לפי ה... לא, הם היו יפים, לא יודעת, לא ספר. איזה בחור, מישהו שהולך כאילו... ובוחר את הפרחים. כן, אימא'לה, חמוד, מקסים. ממש. וזה לא רקון. זה כן רקון. זה לא רקון. לדעתי זה כן רקון. אני הסתכלתי על זה, כי ראיתי את הציוץ שלך שזה לא רקון, אני חושבת שזה כן רקון. תקשיבי, אני הסתכלתי אחר כך איך נראה רקון. כאילו, אני, גם אחיין שלי, עברי בן 8, שנינו מאוד בטקסונומיה, אני שמחה שהנחלתי לו את זה. כאילו, קניתי מין כזה, את מכירה את הברווז הזה שיש לו מקור פחוס? לא. לא משנה, הלאה. את לא מכירה, את לא טקסונומית. לא, אני לא. לא משנה, יאללה. מי הבאים בתור? לא, את יכולה לסיים את הסיפור, תמר. היא מפחדת לספר עכשיו סיפורים. אני לא מכירה את המקור. אז קניתי אבל זה כל מחזורים מהטוויטר, אז זה לא מעניין. רוב האנשים שמאזינים לנו לא... אז קניתי והוא בא לאליפז כלבי הקט של ברווז, אני קראתי לזה סוג של ברווז, וכזה עברי אומר לי, זה פלטיפוס. פלטיפוס אני יודעת מה זה. כן. אוקיי. אז כזה...
כל הכבוד. הוא כאילו לא, הוא כזה ארוך כזה, נכון? כן, עם מקור פחוס. אז אני כן מכירה, בהחלט. יופי, כולם מכירים. קיצור, זה רקון. לדעתי, הסתכלתי על תמונות אחר כך. איזה חמוד הוא גם, כאילו, כזה, כל הסיפור, וזה, הסיפור הזוי. הפתעת העונה. כן. הוא מתוק. לא, סיפור מתוק, אבל זה היה מצחיק שנטע אומרת לו, בסדר, אבל מה הוא עושה פה, בבית שלי? כאילו, זה באמת מוזר. חפץ מעבר. כן, חפץ מעבר. הוא כמו ילד, הוא הביא חפץ מעבר. בהצלחה. בשלם בהצלחה, מה אני אגיד לך? טיפ לנטע? כן, פחות, כאילו ג'ינס בלי נצנצים. באופן כללי, מבחינת סטיילינג, נתונים יש, זה מה שחשוב. האל הטוב, חנן רחם, הביא נתונים טובים, ראינו, גם אמא מאוד יפה, אבל הבחירות שגויות. ופה אפשר לתקן. זה דווקא אפשר לתקן. זה לא בעיה, היא גם הייתה רוב החיים עם מדים, אז כאילו, הכל בסדר. אפשר לתקן. זה לגמרי פיקסבל, וכן, זה פשוט, בעיקר, כאילו, אני מרגישה אם זה היה הפוך, והוא היה הבן והיא הייתה, כאילו... הוא היה הבן והיא הייתה בת? כן, אבל כאילו, היא הייתה זאתי שרוצה לחפור, כן. והוא היה זה פשוט היה כזה, אוקיי, קשר, ככה זה קשר. כן. נכון? בן ובת. אז לא לערער לנו את היא רוצה לדבר כל הזמן, והוא לא. אבל את יודעת, זה גם כאילו, אני מרגישה שיש כל מיני דברים שאת גדלה, יש דברים שמתנפצים. נגיד, איך את גדלה? שכל הבנים אוהבים כדורגל. זה פאקינג לא נכון. כמות הבחורים שיצאתי איתם, היא רבה, אבל כמות הבחורים שיצאתי איתם, ואהבו קבוצה נגיד, אהדו קבוצה, אהבו כאילו כדורגל, כזה לעקוב וזה, היא באמת ביד אחת. אבל במונדיאל הם כולם רואים. גם, רק שזה מתחיל להיות כאילו מהשמינית. כן. לא פחות, לא יותר ממני, כזה. את רואה? כן, ברור. איכס, באמת. מה איכס בזה? לא יודעת, אני כאילו, אין לי שום עניין, אפס עניין, אפס. זה באמת משחק איתי. מעדיפה לראות כבר את העונה הזאת של חתונמי. מה שעוד כדורגל. טוב! מי עוד? מי עוד? מה את רוצה? אני רוצה את סופי ודור. יאללה. סופי ודור. כן. הבעיות שלהם הן בעיות מתקדמות, של זוגות מתקדמים. בואי נדבר כאילו על הפרק האחרון. ברור. יש בסיינפלד פרק שהוא אומר לה, הוא יוצא עם מישהו שקוראים לה סיינה, ג'ורג'. הוא אומר לה שהוא אוהב אותה. והיא לא עונה לו. ואז ג'ורג' אומר, כאילו מספר את זה לג'רי, וג'רי אומר לו שזה one big matzo ball hanging in there, כאילו, ברגע שאתה אמרת, אני אוהב אותך, והיא לא השיבה, על הפנים, כאילו, מאותו רגע התהפך שעון חול, וזה על הפנים. בסיינפלד, הוא חושב שהיא פשוט לא שומעת טוב באוזן אחת, אז הוא בא לאוזן השנייה, אחרי כמה זה, ולוחש לה שוב, היא אומרת לו, I heard you the first time. כן. אז סופי אמרה לדור כבר במפגש הזוגות, דהיינו, לאחר כבין 2 ל3 של היכרות, שהיא אוהבת אותו. טאצ'דאון. שמת את תפוח אדמה. מה את אומרת? שאחד, בואנה, אחותי, כאילו, כל הכבוד. כל הכבוד? או נואש? אני חושבת שזה ממש גלש ממנה, כאילו. כן? אני חושבת שהיא אמרה את זה אמיתי, שהיא אוהבת. לדעתי היא גם יותר מנוסה במערכות יחסים, היא יודעת שהיא אוהבת. אוקיי. אבל זה גם שם אותה במקום מאוד מעורר. כאילו, את ממש אאודר, הוא גם לא ענה לה. כאילו, מה היא אמורה לעשות עם זה? וכאילו, זה יכול לערער מאוד. מאוד. עכשיו, ובפרק, איך זה עלה הרי? כאילו הוא הלך להיות עם חברים, והיא נורא רצתה שהוא יהיה איתה. וכאילו מצד אחד אני אומרת, איזה מגניבה שאת מביאה את הצרכים שלך, ואם את רוצה שהוא יהיה איתך, אז את אומרת את זה. מצד שני, זה כאילו הם כל הקלישאות של הבחורות, שאנחנו רוצות יותר להיות עם הבחור שלנו. כן. וזה לא תמיד נכון. אז זה גם שאלה, מה היא צריכה? היא לא באמת כנראה צריכה את הקרבה הפיזית. כן. כאילו, למה היא מעדיפה בכלל שהוא 11, תלך לישון, בחיפה, נכון? זה כאילו בצפון איפשהו, זאת הייתה הכוונה. כן. שהוא יצא עכשיו ב-11 בלילה חזרה לתל אביב, לא.
כי גם את תלכי כבר לישון, כן. כאילו מה... גם, את יודעת, במקרים כאלה בעיניי, וואי, איזה מגניב אם היית פה עכשיו. אני מתגעגעת אליך, כאילו, את יכולה כאילו להגיד את הרצון לקרבה, בלי לבקש את הקרבה. לא, אז אני חושבת שזה לא הקרבה, הפיזית. כן. זה החרדת נטישה. כן. זה רק זה. כן. זה לא, אני זקוקה לך עכשיו, הייתי במצב של כל חיי, סוף, נכון. חיית כל חייך בלי להכיר את דור, את מכירה אותו 2-3 ועכשיו את חייבת אותו כל לילה? נכון. את לא חייבת אותו כל לילה. את רוצה שהוא ירצה להיות לידך כל לילה, כי את מפחדת שהוא יעזוב אותך. אבל את חושבת שכשמישהו אומר למישהי, או מישהי אומרת למישהו שהיא אוהבת אותו, הראשונה, היא מצפה לתשובה? כי אפשר להגיד, אני אוהב אותך, ולבוא בכזה שלא חייבים להחזיר לך תשובה. נכון. אימא'לה ואבא'לה. את תמיד החזרת? כן. כי גם לא אמרו לי יותר מדי, אז היה לי, יש לי כאילו ספורים. כן. מאוד. אבל כן, אבל להגיד לך שכאילו באותו רגע, כאילו, מה זאת אהבה בכלל? כן. כאילו, אתה יודע, הפסיכולוגית שאלה אותי לפני כמה זמן, כאילו, על כאילו, את מאוהבת? ואני כזה, מה זאת אהבה, איילת? יואו, ראית שמה ששלחתי לך? מה? באינסטגרם, במחוברים, עינב בובליל ובעלה. ראיתי שלחתי משהו, לא פתחתי, נו. חבל מאוד, תקשיבי, כי חברה שלחה לי, עינב בובליל ובעלה, אלי? נוסעים באוטו, והוא מספר לה שקשה לו וזה רגשי. ואז פתאום היא אומרת לו, דיברת עם הילד? הרבה זמן לא דיברת עם הילד. וזאת הפסיכולוגית? כן, כאילו, מבינים שזאת מטפלת. כאילו, כל אחד צריך הילד. כל אחד צריך הילד. אז איך הגענו להילד? כאילו, מה זאת אהבה? פאקינג מה זאת אהבה. ודור אומר לו, אני לא יודע, אני כאילו מאוהב בה, אני אוהב אותה. אז גם בסיינפלד יש כזה, שאני לא יודע כבר מה זה אהבה, אז הוא שואל אותו אם לפני שהיא באה, אם הוא מנקה את הבית. אז הוא אומר, כן. את השירותים? כן. על הרצפה, משפשף? כן. אז הוא אומר לו, זאת אהבה. זהו, ואז הוא אומר, tub is love, tub is love. אז את תמיד אמרת? לא. אבל בסדר, אני נמנעת מכאילו שאף אחד יגיד שהיא אוהבת ואני לא אגיד. לא, אם עוד לא הרגשתי בנוח או להגיד את זה, או שעוד לא הרגשתי נכון, את זה, בגלל זה מי שאומר, בדרך כלל זה הגבר, כן? כאילו... אני לא יודעת אם זה בדרך כלל הגבר. חברה אמרה לי לפני כמה זמן, שהגבר צריך לאהוב את האישה טיפה יותר. נו, יש כזה גם... גם על זה יש פרק בסיינפלד. לא בסיינפלד, בסקס אנד סיטי, אבל... לא יודעת. וכל אחד אוהב כאילו בצורה אחרת. כן, מה זה יותר, מה זה פחות. גם, את יודעת משהו? מערכות יחסים הן דבר דינמי, לפעמים... נכון. מערכות יחסים ארוכות. אני אעשה את התנועה של נטע. גלים. אבל מערכות יחסים ארוכות הן דבר דינמי, הן דבר שלפעמים יחסי הכוחות במרכאות משתנים. כאילו לפעמים, את יודעת. כן. אז זה רוצה קצת יותר, או מושך קצת יותר לפה, מושך קצת יותר לפה. וגם כשסופי אומרת, אני רוצה אותך, היא לא אומרת, תהיה זמין אליי 24/7. קצת אומרת. לא, היא ספציפית קצת אומרת, אבל שוב, אבל למה היא אומרת? כי היא בחרדה טיל, כי היא ממש ממש מאוהבת, והיא גם קצת מבלבלת בין אני אוהבת אותך למאוהבת. כאילו, סורי, אבל את לא אוהבת. אנחנו גם יודעים כאילו את סוף הסיפור, נכון? אנחנו יודעים את סוף הסיפור. היום מאוד, הם קראו לבן שלהם על שם אבא של דור. שם אמצעי על שם אבא של דור. קראו לו איתן, יצחק, עוז, או כהן. דור עוז כהן, ככה קוראים לו. אוקיי. תקשיבי, הוא מאוד חמוד. הוא מאוד חמוד. הם שניהם מאוד חמודים. ובהצלחה. זה מאוד חמוד. גלעד היה מאוד סבבה. מאוד. גם גלעד וגם יעל, מבחינת טיפולים, היו ממש סבבה. כן. נכון? זה היה הפרק האחרון היה פרק נטול כלנית. כן. ושוב הם זוהרים כפסיכולוגים נורמטיביים, והם היו ממש סבבה. גלעד תמיד אחלה בעיניי. כן, גלעד היה הכי אחלה. כן. מכולם. כן. טוב, מה שמוביל אותנו, רגע, אז בסוף הפרק אתמול הוא לא אמר לה שהוא אוהב אותה בחזרה. נראה לי, הם דיברו על זה. כן, הם דיברו על זה, אבל כזה, הוא לא היה לו משהו להגיד לה כזה, בואי נדבר על זה, ואז כזה, אני אוהב אותך גם, לא, וזה גם מה הם כנראה אמרו את זה שהמצלמות נחבו. לא, דווקא ידעתי, כאילו הוא אמר לגלעד שהוא עוד לא... כן.
אז אוקיי, אבל הוא כאילו רק רצה to acknowledge את השיח. כן. כאילו, היה שיח, התייחסנו לזה כאילו, את יודעת, אנחנו לא, כאילו זה לא קרה כלום, כן. אבל שימי לב, אני יודע שקרה משהו, וזה כזה, אולי אפילו קצת יותר מביך, כי בעצם זה לא שיש לו להגיד לה, אני אוהב אותך בחזרה. כן. מבינה? כן. אבל הם בסדר גמור, הם יהיו בסדר גמור. ברור. לא, הם בסדר גמור. כן. אני רוצה לדבר על זוג אחר של גלעד, על לייקי ותומר. לא, שאין לי הרבה מה להגיד עליהם. זהו, אין כוחות כבר. אין, אבל רק זה שכאילו, מצד אחד לייקי באה וכזה אמרה, אני סתם פה, אני מבזבז את הזמן שלי, הוא לא הולך לקרות פה כלום. התשובה בגדול היא כן. כן, אני גם הרגשתי שהתשובה בגדול היא כן. ואז כזה גלעד אומר לה, אז את זכאית לשאול אותו, זאת זכותך לשאול אותו, מה קורה? האם אני... ואז היא כזה לא שאלה אותו בסוף. אני מרגישה שהיא כאילו, מצד אחד את אומרת, אנחנו ביושבנו כבנות, נשים, אנחנו כאילו, בסדר, לא נורא, מכל חוויה לומדים, מכל מלמדי השכלתי, אני אשאר, אולי משהו אבל את יודעת. את יודעת, כשאת יודעת, היה לי ויכוחים אין ספור בטוויטר על זה, כאילו, על הסיפור הזה, על אחרי דייט ראשון, שלא כותבים לך. כן. לפעמים את פשוט יודעת, אף אחד לא צריך לכתוב לך, אני לא בעניין, את פשוט יודעת, יש לך את התשובה בראש, את לא מטומטמת, אבל את רוצה כאילו שיגידו לך. היא תכף יודעת, את יודעת שמישהו מאוהב בך, אד אובר היל? הילס, כן. אלניס כפרוש. ואת יודעת, כשמישהו לא מאוהב בך, והיא יודעת, ובשם התהליך, היא כאילו עוד מחכה שמשהו... כן, היא לא נשארת שם בשביל קוד קופון, היא נשארת שם בשביל, כי באמת, כן. עוד חושבת שאולי יקרה משהו. כן. מאמי שלנו. חמודה. יו, כבר, את מכירה את הסרטי שואה שיש את הכינור כאילו? לא, ויולה. כמובן, בוא נדייק בטקסונומיה של כלי הנגינה. הוויולה הזאת, אני מרגישה ככה לפעמים. איתה. כאילו, עצוב לי. עצוב. אחלה בחורה. ולא מגיע לה. לא. לא מגיע לה. למה הבאתם לה את זה? מצד שני, זה עדיין חוקי בישראל, לא להתאהב במישהי. 100%. עזבי, זה אפילו לא בלהתאהב, אנחנו בלהימשך, אנחנו באירוע... אין לי כעס עליו, גם כאילו, את יודעת, הוא... אבל אנחנו לא בלהתאהב, זה בדיוק העניין, ואני חושבת שהוא כן משדר לה כל הזמן מיקס סיגנלס בעניין הזה. הוא כן, מצד אחד, אני לא רוצה לעשות סקס, ומצד שני, אני חושבת שיש בו משהו שכן, היא לא סתם נשארת. כן. היא לא סתם כזה משקרת לעצמה, הוא עוזר לה בזה. אני לא אסכים עם גלעד, שהוא אומר לה, תומר כן רוצה קשר. אני לא מאמינה עד הסוף, בסדר, כולם רוצים, שבאמת של החיים, הוא רוצה להיפתח למישהי, ולהראות כאילו את כל כולו, ואת כל שהוא לא רוצה, או שהוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל עדיין, כי הוא באמת להיפתח, להראות כאילו את החלקים המגעילים שלו, הדוחים שלו, הפחדניים שלו, החסרי ביטחון שלו, אני לא חושבת שהוא מוכן לזה. ובגלל זה, זה לא נדבק. פצע נדבק לפצע. מעניין. אני חושבת שהוא עוד לא מוכן לזה, לכל the whole shebang, כאילו? כן. מעניין. הוא כאילו אמר על המיניות וזה, אבל זה נראה לי כאילו משהו לא מבושל עדיין בסיפור הזה. הרי יש שם איזה עניין. יש עניין. אולי הוא בתול. אני חושבת שהוא... לא, בעצם שכבו כמה פעמים, אמרה. הוא לא בתול. אני חושבת שכאילו... הוא רואה אולי סקס בתור כיבוש, ולייקי, כאילו, כגבר רואה בתור כיבוש, לייקי רואה את זה באינטימיות, משהו שם לא מצליח לו באמת בלכבוש. אבל הוא כבר כבש. כבר עשו סקס. כל יום זה, אתה כובש מחדש. שתדעו. אוקיי. שיעורים לישות הציונית, מאת תמר לסקר. כל יום אתה כובש מחדש. טוב. כן, תביא. אוקיי, יש לי עוד משהו להגיד עליהם? לא. קטע שיש לו קו שיער סבבה, וכאילו הוא בחר כאילו להיות עם גלח. אני הייתי בטוחה שהוא מקריח. אני לא מות, כי גם פה יש פרק בסיינפלד, לא להגיד את כל הפרקים בסיינפלד שעולים לך בראש, תקשיבי, אם יש משהו מעצבן, שאת כאילו, אני כותבת משהו בטוויטר, אני חושבת שאני הבאתי את התובנה, וכזה, יש איזה פרק בסיינפלד. עכשיו, לכי תגידי שאין לך אחות. כאילו, אני באמת לא ראיתי סיינפלד, אני
אני בור ועם הארץ, כאילו, אני מפרנץ. וואי. זה נורא. כן, זה מדהים, שיש לו יכולת, כאילו, אנחנו יודעים שהוא מסוגל לגדל שיער, והוא בחר לגלח אותו. למרות שהקו, צפיפות? הצפיפות כבר לא כשהייתה. לא, וגם, ויש מפרציות. כן. אני גם, הנה, רציתי מישהי שתדבר על הפרעות האכילה שלה, בחתונמי, וכזה, אוף, למה אנחנו מזמינים וולט, אני שמנה כזה. אז אני רציתי שהוא ידבר על היותו בן יחיד, יותר. איפה שם זה פוגש אותו בזוגיות, כאילו. שכן, שזה דבר. כן. אבל יש מצב שהוא אפילו לא העמיק בזה. מבינה? שהוא אפילו לא עשה את ה... בגלל זה, כי הוא עדיין לא רוצה לצלול לתוך החרה. תקשיבי, כל מי שמגרדים אותו קצת, יוצא, מתפרצת אצלנו כל המגילות. ככה, טיק טיק, תגרדי, בום, יוצא חרה. אין לנו דם, זה חרה. אז הוא לא רוצה פשוט שיחפרו לו. כן. כמו נטע. כן. גם. יופי, בגלל זה הליהוק מחורבן. נכון. אני גם הייתי ליהוק מחורבן. אם היית, לא, את היית מצחיקה. אבל לא הייתי מוכנה כאילו לדבר על כלום ושום דבר. נכון, נכון. בואו נזמין וולט. בואו נזמין וולט. טוב, נועה הייתי כזה, את כל האגרסיות שלי מוציאה על וולט ומלונות. כמו בחיים. היית עושה כמו בחיים. הפסיכולוגית את מוכנה להשתיק כבר את הטלפון קניתי טלפון חדש, אני כאילו, וואי, אני מזעזעת, זה בשקט. תקשיבי. לא מפסיק פה זה כמו שהפסיכולוגית שלי אמרה לי משהו לגבי זה שאני כאילו מאוד נמנעת כזה במערכות יחסים. כן. אז היא אמרה לי, את כל האגרסיות את מוציאה כאילו במלונות, מסעדות. זה נכון. כן, הבא עלינו לטובה. ארי ונועה, כמובן, כמובן. כן. סוף שבוע בקפריסין. אחד, אני מהאנשים שזה קצר להם מדי סוף שבוע בקפריסין, אבל סבבה. לא הבנתי, אמרה שחברים שלהם הזמינו אותה. סליחה, אבל... אז הם היו באיזה בית Airbnb כזה. שלהם לדעתי, הם פשוט כזה התכוננו כזה לבואם. ודרך אגב, זה היה נראה כמו כאילו כזה קרקעות להפשרה ביבנה, כאילו לא הבנתי את האירוע. כאילו זה לא כזה... זה לא. לא, זה אולי כאלה, את יודעת, יש מלא שעברו לקפריסין לישראלים. כן, אבל זה נראה כאילו כמו, זה נראה כמו בתים כזה בהרחבה של קיבוץ. כן, כן. למרות שהחוף היה נראה נחמד. כן, דרך אגב, לא דיברנו על, היא הייתה עוד יותר מזעזעת ביום השני של הסופש זוגות. הייתה מחרידה. היא לא מעוניינת, אני חושבת שהיא לא מעוניינת לדבר עליה ועל ארי מול הזוגות, בגלל זה היה כל השאלות וזה, והיא כאילו מעבירה את האנרגיה לשם, וארי, אני חושבת, מהיום השני של התהליך, הוא הבין, אני צריך לסיים את העונה הזאת, חי, דבר ראשון, וכאילו מינימום דמג', כאילו, והוא החליט להיות ממש פרח קיר קטן. כן, הוא לא מדבר. הוא לא מדבר, הוא לא רוצה לעורר, זה... אני אקי. זהו. אולי נשים דם, יש לו איזה מין משהו. הוא רוצה להיות אגוז קטן, קטן, ולתת לה את הזה, ובאמת לצאת כי זה נכון, כאילו הקשר שלהם, מה שאני חובה, הוא 90% נועה. כן. נכון? כן. 90% נועה, ו10% ארי. 5% ארי. הוא יוצא קצת טיפשון, אבל לא נראה לי, הוא פשוט לא רוצה לדבר יותר מדי. היא אומרת לו, היית מדהים, היית, נכון, בנסיעה הביתה, וואו, וזם, אני מגיע... כן. וכזה, ולא נשכח, לא נסלח, שאמרו, מה חשבת עליה, והוא אמר... אנרגטית. שזה... והיא אמרה לו על זה. כן. והיא דווקא הייתה חמודה כשהיא אמרה לו על זה. שהיא אמרה כזה, כל הבנות כזה... כאילו שהוא אמר אנרגטית, כזה וואי וואי. אבל מה היא אמרה לו? אתה מחרטט. נכון. יש מצב שהוא לא מחרטט, אבל בסדר. לא יכולת להגיד מהממת, לא יכולת להגיד... לא, הוא לא רוצה להגיד את זה. הוא רוצה, אבל תשמעי, האנרגטית נראה לי הוא היה צריך להגיד מהממת, אבל הוא רצה למצוא מחמאה שהיא לא... יפה. כן. אוקיי, מה קרה להם בלילה בקפריסין? לא הבנתי. לא הבנתי מה קרה להם בלילה. היה לילה אינטימי, שזה דרך מסוימת. עשו סקס? פעם ראשונה הם עשו סקס? כנראה שעשו, מה עשו? עשו מלא סקס? כן, כן, חקרו. היה שם חקר. אוקיי. ואז, כאילו, זה היה מצחיק, יעל עוד שעה נקרא להם בפרצוף, כאילו, כי הם היו ממש בבעלה. ישבו, זה היה מצחיק. אוקיי.
היא אמרה שהיא הלכה הרבה לשירותים. כן. וכזה, זה קטע, היא כאילו, אחותי. היא לא אמרה לשירותים, היא אמרה להתפנות. כן, שאני חשבתי על זה, בסדר. ערב מלא סקס, את הולכת מלא לשירותים, כדי שלא תתפתח לך דלקת. ידוע, too much information. כן, ידוע? אוקיי. מה? בין קיום יחסי המין, יש לך חצי שעה זמן ללכת להשתין, כדי שלא תהיה לך דלקת. מה? מה זה יש לך חצי? מאיפה הבאת את זה? יש לך חצי שעה? זה הזמן. איפה זה כתוב? באיזה יכול להיות ששמעתי את זה כזה. מאיזה מניואל הדבר הזה? שהייתי בקורס כאילו בדוץ, שדיברו על זה, וזה כאילו מבחינתי עד היונת סיפרה לי על זה. יש חצי שעה. יש לך טיים זון של חצי שעה לעשות פיפי, כדי שתפתח לך דלקת בדרכי השתן. את לא מכירה את זה? לא. יכול להיות שכזה, את יודעת, שוב, איזה סמלת אמרה לי את זה בצבא, ומאז זה נחרט בי. אז זאת אומרת, נועה הלכה הלוך ושוב, שלא יהיה לה דלקת בדרכי השתן. כן. וכנראה זה היה שם איזה כזה... מה היה? אני לא הבנתי מה היה. הוא שאל אותה... והם יומיים לא מדברים בגלל זה. מה היה? הם לא דיברו... לא, אז כאילו, אחרי הערב הכיפי והזה, הסיפור שהיה עם ללכת להתפנות, והיא לא הלכה לישון וזה, זה קצת כאילו נראה לי פיל על החוויה. מה היה? שהוא שאל אותה... על מה הריב? לא ריב. רגע, מה היה? לא, הריב הוא על זה שבבוקר, השני חברים שאלו איך היה, איך לישון עם נועה, איך להתעורר. זה בטסטה נראה לי היה. לא, אף אחד לא ראו את זה. אוקיי. החברים שאלו איך זה להיות. גם בטסטה הוא שאל אותה איך היה, שאלו אותו איך היה, והוא אמר, כל אחד היה בפינה שלו, איזה משהו מוזר. אז מולה, הוא אמר לחברים, במקום להגיד, היה לי ערב סקס מעולה עם נועה, שגם זה כאילו הזיה, כן, אבל כאילו תגיד כזה, היה ערב כיף וזה, אז הוא בחר להגיד את הדברים על פחות טובים. והיא התבאסה עליו על זה. האם זה צריך להיות ריב שלא מדברים עליו יומיים? לא יודעת, אבל לדעתי זה ריב נו, מה אני אעשה? רגע, ככה. אני הרגשתי כשהם הגיעו ליעל, אני הייתי בטוחה שהוא רוצה לסיים. גם אני. נכון? כאילו משהו בפנים שלו ובאיך שהוא התנהג. כי הוא מוצמת ממנה. זה לא היה, כאילו, אני מרגישה לך זו, אני רוצה שתזי. לא, זה היה כזה, אני I want to get out. כאילו, זה מה שחשבתי שהוא הולך להגיד. נכון. כי... אני חושבת שבלי קשר לאינסידנט שהיה ביניהם, הוא לא רוצה לחזור למיימי, לשיטת המשולש שהוא מפיץ באינטרנט. הוא ממש רוצה להרוס את המזוודה וללכת, זה מעיק עליו. לא, אבל אני לא יודעת, הוא נראה לי כן בעניין שלה, אני שוב אומרת, הוא כן בעניין שלה. כן? אני מרגישה שהוא רוצה לעוף משם. אני לא יודעת, הוא קצת, ברור שהוא גם מפחד ממנה. אבל אני חושבת שהוא גם בעניין שלה, אני פשוט לא יודעת מה יותר, אבל אני גם חושבת שהוא בעניין שלה. כן, אני חושבת שיש קשר שאתה לא יכול להגיד הכל, כי הבן זוג שלך יכול כאילו להתפוצץ עליך, זה קשה, חוויה קשה. והיא לא צפויה לי. לא, היא לא צפויה. והוא נכווה ממנה. מפחידה. שער 8. היא מפחידה. והיא גם יש לה, היא כל כך צומי. הקטע הזה במפגש זוגות שהיא כזה פשוט הלכה ואמרה, אני הולכת לשירותים. ואז היא פשוט כזה... ישבה בחוץ, היא שכבה על נדנדה, כאילו, שהוא יבוא ויחפש אותה. מה את עושה? תגידי, מה את עושה? מה יש לך? מי את? כאילו, את בת 12? היא בעניין שלו? כן. היא בעניין של להצליח. היא בעניין שלו. כן? כן. טוב, יאללה, זורמת. לדעתי, בפרק האחרון, נפתח לה. כן. נפתח לה. כנראה היה, את יודעת... in the sack. כן. היה נחמד. בחורה זה ידוע שזה מחבר אותה רגשית. כן. את יודעת משהו שאני מרגישה לכל הזוגות, כאילו בחודשים הראשונים שעתי מישהו, חבר פעם אמר לי את זה, אומר, אתם כמו שני כלבים שמרחרחים אחד את השני. אתם כאילו, אתם לא יודעים כל דבר מה מדליק אחד את השני, מה מעצבן אחד את השני, מה מאכזב, מה מכעיס, אתם כאילו בודקים כל הזמן. ומי שאמיץ כאילו להיות שם, אז מקבל את התעודה. נכון, כי באמת בהתחלה זה עניין של חקירה. כן. זה גם עניין של חקירה וזה גם עניין של הצבת גבולות. כאילו, בודקים גם את הגבולות אחד של השני ומציבים גבולות אחד לשני. אז כאילו, נגיד, ארי כנראה לא הציב גבולות לנועה, ועכשיו הוא כועס כאילו לא כועס, הוא
קלירלי, הוא קצת, לא יודעת, הוא נראה קצת נבול. הוא נראה קצת נבול. כן, הוא כבוי. נכון? הוא שבור. היא גם שבורה, כי... לא, הם שניהם, בזה האחרון הם שניהם נראים על הפנים. כן. זה היה נראה, והם שניהם כאילו ישבו מול יעל, בשתיקה, ואל כזה, נו, תספרו לי כבר, מה היה? כאילו, משעמם לי, תגידו לי כבר מה היה, כזה, כולם יושבים, שתקים, שאני הכי יכולה להתחבר לזה. כן. היא לא רצתה, היא כזה, שהוא יגיד. שהוא יגיד משהו פעם. נכון. תכלס, לא מבינים מה, בגלל זה אני אומרת, לא מבינים מה הקטע שלו. מי הוא? כן. הוא אבל לא גם רוצה. אותה אני לא מבינה מי. טוב, יאללה. מי הבאים בתור? אביה 2? יאללה, אביה 2 ונוי. אוקיי. מה יש לומר שם? אביה שלנו בספקות. עכשיו, מצד אחד, אני אומרת, יופי אביה, תביא את הספקות לתוך הקשר. בא עם מסעית פורק לה. כן. כאילו, לא אומר את הכל, ובזה, כי יש דברים שאי אפשר להגיד, מעליב וזה, אבל כאילו לפחות תקשר את זה. שזה טוב, זה טוב, לא לבוא יום אחד כאילו ולהגיד יאללה ביי. אומר לה לפני שתתכונן לאירוע. ונוי, היא בביטול עצמי מוחלט. כן? כן. היא זה קשור לזה שהוא יתום, לדעתי. מה? ספרי, דווחי. לא נעים לה. היא לא יכולה להתייחס אליו, לדעתי, כן, כמו שהיא הייתה מתייחסת למישהו שלא עבר, כאילו שלא עבר עליו משהו כל כך קשה, כן. ולא כזה מזמן. כאילו. ואני חושבת שזה עניין שהיא לא כזה תופסת ממנו, כבחור כן? שווה ומוצלח. לא, היא לא? לא חושבת. היא פשוט לא רוצה להיות זאתי שמסיימת את זה. לא, לדעתי בעניין שלו. כן? כן. אני... לא יודעת כמה היא בעניין שלו. היא לא עפה עליו. היא לא עפה עליו. אבל היא הייתה מוכנה לבדוק את העניין. אני אשמח שהוא בסוף כאילו יבוא וכזה יבין שהוא רוצה להיות איתה, ואז היא תגיד לו, אבל היא חטאה, חטא שנושך אותך בתחת, חטא הקרמה. היא כאילו אמרה לו בהתחלה שהוא לא הטייפקאסט שלה, וזה נושך אותך אחר כך, בפרקים הבאים. אל תהיה יעירה. נכון, למרות שזה לא היה כזה נורא. מה זה טייפקאסט בכלל? לא טייפקאסט, קודם כל אומרים טייפ, זה לא טייפקאסט, אבל גם די עם הטייפ, זה גם בכלל, איך כולם בחתונמי, הם מגיעים, ויש להם טייפ. מה זה טייפ? אין לי טייפ, אני לא יודעת מה זה טייפ. כאילו... מה זה טייפ? זה כאילו סוג של בחורים אני בדרך כלל אוהבת את הבחורים. אבל אם אני חושבת על הבחורים, מי שאני מכירה, שאת היית איתו, ואיתו, יש איזה חוט. יש לך טייפ. יש לך טייפ. מה הטייפ? יש איזה, אני לא רוצה... מה הטייפ? אשכנזים. אבל זה לא נכון, הייתי 4 שנים עם טריפולטאי, משני הצדדים. נו, מה עוד? לא, אבל אני חושבת על 3 האחרונים, יש ביניהם, כאילו, יש איזה חוט. לא? חוץ מזה שהם אשכנזים? זה אמרתי, אשכנזים. נו, בגרת, עכשיו, טוב, זה לא שאת, טוב, עזבי, אני לא... לא, אני אומרת שכאילו לדעתי, הטייפ הזה זה כאילו, וגם עזבי, זה שאתה, אולי יש לך טייפ, אז אולי אפשר מישהו שיסתכל עליך מהצד, יגיד לך, בונה, יש לך טייפ, שימי לב. כן. אבל זה שאת כזה, הם באים לשם כולם, הם יודעים את הטייפ שלהם, הם יודעים להגיד, כן. זה הטייפ שלי. אז אשכנזי זה לא טוב. את אוהבת את בחורים מצחיקים? יהיה לך קשה להיות עם בחור לא מצחיק. כן. טייפ מצחיק. סתם, אבל מי לא רוצה מישהו מצחיק? נכון. זה כאילו, מה זה? מישהו שלא מצחיק. אני רוצה מישהו שנושם והוא מצחיק. זה כן, לא מצחיק זה מבאס. אז נוי ואביה, מה הסטטוס שלהם כרגע, של נוי ואביה? שהיא שלחה אותו ליומיים לאמינדב. לחשוב. תקשיבי, אם אני נוסעת ליומיים לאמינדב, אני כל כך מתבאסת, ברור שאני חוזרת למרכז תל אביב. למה? הבית שלו נראה מה זה מקום כיפי. תקשיבי, כל הפסיפסים האלה וזה, לא, זה קשה. לא, כי זה הכל עדיין, את יודעת, זה הכל עדיין דברים של אמא שלו. הוא גר אני חושבת גם שהוא התבאס, ראה את כל הבחורות בחתונמי, והוא התבאס. הוא רצה, נוי בחורה מהממת, כן? אבל הוא רצה מישהי שתגיד משהו על זה שהוא יפה. והיא צריכה להיות כאילו יפה, כאילו יפה אבסולוטית כזה. אני לא אוהבת שכולם הניחו, זה מעצבן אותי, כי אני מקשה שבגלל שנוי היא מלאה, אז כולם הניחו שזה קשור לזה. אני חושבת שזה קשור לזה. אני לא חושבת שזה קשור לזה. בסדר. רגע, אני מסתכלת פה בזה שלי.
זה יופי, שתינו מסתכלות בפלאפון, אתם? אחלה פרק, איזה פרק מדהים. לפי הפרומו, עם מישהו נפרד? כן, כן. באמת? כן. מי נפרד? אנחנו לא יודעים, אני חושבת מי את אומרת? נוי ואביתר. כן, כן. האמת שכן, זה הכי... פשוט הסיפור הזה שנוי נותנת לאביה, לך לויפאסנה שלך באמינדב. זה דבר חכם לעשות. כן. את נותנת לו כל כך הרבה מרחב, איפה מה את רוצה? קודם כל, לדעתי זה מעולה שהיא אמרה לו את זה. כן. מעולה. נכון, אתה אבל... לא סגור על עצמך? לך תחשוב. כן. לך. תחשוב לא פה. אל תחשוב פה בסלון. לך תחשוב בבית שלך. כן. אני בעד. אבל היה משהו כאילו, האובר אמפתיה שלה כלפיו, כן. היא כבר כאילו לא... היא גם, אני לא קונה את זה עד הסוף. אז אני אומרת, איפה העלבון? כן. איפה העלבון שלך? כי אתה צריך להרגיש משהו למישהו כדי לחוש עליו עלבון. לא, את יכולה גם שהאגו שלך ייפגע, את יכולה כל מיני אבל דברים. הנה, נוי טובה מאיתנו. נכון, היא הרבה יותר טובה מאיתנו. תשמעי, היא אחלה בחורה. אחלה בחורה. או שהיא גם פשוט ממש לא רוצה, רגע, את יכולה לשים לי בהטענה במקום הטלפון שלך? בטח. או שהיא את יודעת, בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. או שהיא גם פשוט לא רוצה, ואז באמת קל לה יותר פשוט להגיד אוקיי, ואז היא גם לא הבד גיא וזה. נכון. תקשיבי, אני כאילו, כמה שהניסיון שנפרדים ממני, אני עוד יותר שונאת להיפרד. איזה מעמסה, את זוכרת את הערב הזה שסיוון הייתה צריכה לכתוב לי אס-אמס? כן, לא, להיפרד זה דבר נורא. נורא. אבל רגע, אני רוצה... למרות שיש לומר שחברות אמרו לי, את פשוט שטן, זה לא מעניין אותך יום אחרי, כאילו. באמת? כן. טוב, כי אז זה באמת לא עניין אותך. כן, נכון. אני רוצה להגיד על אביה, שיש לי עוד תיאוריה להציע, שברגע שוויקי הביע בו עניין, הוא אומר, יכול להשיג משהו יותר טוב. אז הוא כזה, אוקיי, כאילו מעניין. כן. ועלה לו. מה שהוא לא מבין שוויקי בחרה בו, כי הוא כאילו הכי פחות חתיך בחדר. את חושבת? בטוחה. אבל היא אמרה בטסטות שהייתה זורמת איתו. בסדר. כי זה כאילו, זה כמו כזה לעוף על מישהו שכאילו הוא לא באמת פוטנציאל, אז לא אכפת לך לעוף עליו. כזה. וגם עומר כאילו לא יקנה בו בחיים, כאילו... כן, את חושבת? כן. זה הכל היה כן. בחירה מתוחכמת שלה? כן. אני שרופה, רוצה לעבור לוויקי? כן, אני מתה עליה. אין כל כך מה להגיד, חוץ מזה שמי ידע שיש תחרויות סוסים בארץ. לא, גם לא הבנתי את התחרות הזאת. אני חשבתי, אמרו תחרות סוסים. אני באה לראות סוסים, כאילו, את יודעת. מרוץ. לא. ויש סוס. זה תרגילי ראווה. אבל יש שם כדור כזה של כמו שכדור ספוק ענק. של הפנינג, של יום הולדת. תקשיבי, אמרתי לעצמי, ואז ממש ציפיתי לראות מרוץ סוסים, ומיקי רצה וזה, והם עומדים כזה, וזה הסוס עומד ובועט כזה. אני רק אגיד שזה ענף אולימפי. אוקיי, אני הופתעתי שזו התחרות, אוקיי? שהסוס פשוט... גם מישהי כתבה בטוויטר, סליחה שאני לא זוכרת את הזה, לתת קרדיט, שכזה, היא ממש רוכבת גרוע, כפוף וזה, וכאילו, ממש... I wouldn't know, ודווקא היה לה, וואו, איזה שיק יש לוויקי. כן. וגם, איך אומר לה, צימר זה מקדונלדס, אימא'לה, כשגבר ייקח אותי למקדונלדס, חמוד. בריכה, מקדונלדס, תכלס, אחלה יום. אחלה יום. אחלה תוכנית. אהבתי מאוד. לא ברור לי למה הוא הביא את אמא שלו לתחרות. אמא שלו ועוד מישהו, שהוא נראה לי הבן זוג של האמא, פשוט לא הציג, בעונה הזאת יש מלא אנשים, הם פשוט מופיעים לפעמים. כן. וזהו, היה סשן קשה עם כלנית, כמובן, כאילו עומר דיבר על הפערים. אז אני רוצה רק לספר משהו. פערים תמיד יהיו ויהיו, ועכשיו הוא אומר, תראה, אם בא לך עליהם, כאילו, אם זה מתאים לך, אם זה לא מתאים לך. כאילו, אהבתי שכלנית, כאילו, נותנת לו ממש, כלנית נותנת כאילו גיידליינס. ממש כאילו, אומרת לך, תחבק אותה ככה, תעשה לה ככה. אהבת את זה? כן, כי עומר צריך דמות אורית, כי הוא ילד. כן, אבל כלנית, חלק מהטיפול שלה זה שגם כששני אנשים בפניה, אז הוא פניה, היא אומרת, עכשיו תאמר לה ככה, עכשיו צריך להחזיק אותו ככה. זה שיטת טיפול. זה,
זה לא שיטת טיפול, זה פשוט מוזר. בשלוש פעמים שהייתי בטיפול זוגי, זה פשוט אירוע קשה ביותר. ממש. קשה ביותר. ממש. לא מאחדת לאף אחד. זה אירוע מאוד קשה. כן. כן, אני גם למודה. אירוע קשה מאוד. ותחשבי שהם בחתונה, כאילו, חלק מהעניין זה כל הזמן למרות אני חייבת לומר שהיה פעם הרבה יותר גם לבד, הרבה יותר טיפולים אישיים, מי שיש עכשיו. יש גם עכשיו, אנחנו פשוט לא רואים אותם. לא רואים אותם. לא מעניינים. כן. אז יש להם, כאילו ביקי מההתחלה קלטנו שהיא רוצה גבר, וזה לא עומר, אבל אני מתה עליו. הייתי משלחת אותו לכמה חברות שלי. את עומר? חד משמעית. לאיזה חברות היית משדכת לו? איזה שטויות, את מי? עדה, האחיינית שלך, את מי היית משדכת לעומר? כל מיני חברות צעירות. הוא שובב, אני שרופה על בחורים שובבים. הוא שובב, הוא מתוק, הוא ילדון, מפגר. ראית איך הוא נרדם שם באוטו שהם נסעו, בלי להעליב אף אחד, האינטלקט אני לא סגוחה עליו, שזה חשוב, אבל בסדר, לא כל החברות, לא כל החברות, בלי שמות, לא כל החברות שלך חכמות. כן, אבל הוא שובב, אפשר לעשות איתו הטרלות. לא, אפשר. אפשר לשים כזה כרית של נודים במשרד. הוא נגיד, צריך לתת לו לשים מלח ב... כן, ולא להיות חייזר. וואי, אנחנו חייבות, טוב, יאללה, ניב ו... וואו, שכחתי מהם. כן, חייבים, אוקיי. סליחה. לא, פשוט לא... אפשר לפני שאנחנו מדברים עליהם, יש לי עוד משהו לדבר עליו? כן. אני רוצה לדבר על זה שפורסם, שנועה הייתה ממש מגעילה לוויקי. נכון. בעולם שמחוץ לזה, היא הדירה אותה מקבוצת וואטסאפ של כל הבנות, ואני רואה כל הזמן את כל הבנות בסטורי של נועה, כאילו וזה, ואני חושבת שזה לא מגניב, ואני איבדתי בגלל דבר הזה כבוד גם ליתר המשתתפות, כי כאילו, כי הם כולם חוץ מניב, שתכף נגיע לניב, הם כזה, לא יודעת אם הם משתתפות בחרם, אבל כאילו טים נועה. כן. יש פה עניין של שהן גרות כולן בתל אביב. כן. שזה משפיע. דעתי, חוץ מ... ויקי איפה היא גרה בהרצליה, זה לא רחוק. ולדעתי, כאילו יש טים, ניב ועוד מישהי בטים ויקי, לדעתי. יש עוד אחת? לא יודעת. אולי לייקי? אני ראיתי רק ניב, וזה מאוד ביאס אותי. נכון. ואני רואה כזה שנועה חברה טובה של סופי ונטה. אני לא מופתעת, בעיניי כאילו נועה כנראה גם בתיכון כאילו, אני לא אופתע, לא יודעת, אבל אני לא אופתע שגם שם כאילו הייתה... לדעתי הייתה דחויה בתיכון. כן? לא יודעת, סתם נראה לי ככה. אני אברר, יש לי... כאילו, היא עשתה מייקובר מאוד רציני, את יודעת. כן. לא יודעת, אבל זה לא מגניב? לא. בשום גיל? אל תיתנו יד לחרם. לא, זה בטח לא מגניב בגיל כזה, וכולנו ראינו שפשוט זה היה נראה כאילו היא מרגישה מאוימת או משהו. זה משהו שכבר נצבר לוויקי, כאילו הסיפור הזה של לדבר על הייטק. כן. אפשר גם להבין את זה. כן, איך זה גם שעמם. כן. באיזה שפה אתה כותב? אף אחד לא כותב בשום שפה, זה הכל AI. זהו, היום כבר לא כותבים, תגידי, עומר הוא באמת מתכנת? כן. הוא מתכנת. הוא מתכנת תכנותים, כן. כי הוא, היה זה פעם אחת שהוא אמר, המתכנתים, כאילו הוא לא חלק מהקבוצה הזאת של המתכנתים. לא, אני הסתכלתי לו בלינקדין, הוא היה מתכנת. הוא מתכנת? מתכנת כדת וכדין. כן? אוקיי, בסדר. הוא נגר. וזה יפה שוויקי אמרה באמת לכלנית. וכלנית עפה עליה. כלנית פתאום, ראית אותה כזה נבהלת. אני ראיתי את כלנית, כאילו כזה מין, אוי לא, נראה לי לא ילהקו אותי בעונה הבאה, כזה. אני אוהבת את כלנית. אני יודעת שאתה אוהבת את כלנית, אני לא יודעת למה אתה אוהבת את כלנית, אבל אני יודעת שאתה אוהבת את כלנית. אוהבת כל איזה שם. כאילו, היא גרה בלונדון, נכון? או משהו באנגליה? כן. וכאילו, את קולטת שאומרים לה כלנית באנגלית? כלנית. והיא טובה לוויקי ולעומר. היא לא טובה לאף אחד. טוב, אסף וניב. אוקיי, אנחנו בכלל נסיעת הבלעות הביתה, זה התחיל מזה.
יש לציין שאסף מההתחלה הצמית אותי. הוא נראה טיפוס כועס. טיפוס קשה. כן. כן. הם נוסעים הביתה. זה נראה לכולנו, כולל לניב, שאסף כועס כרגע. כן, רואים. מותר לבן אדם גם לכעוס. רואים. כנראה... אל תגיד שאתה לא. כן. את יכולה להגיד שלא, אבל כבר כאילו, תפסו אותך. אז אל תגיד שאתה עייף. אל תגזלת. כן. כי הוא מותר לך לכעוס, עכשיו תתקשר את זה, תדע לדבר את זה, ואם הבת זוג שלך מתחילה לדבר איתך על זה, אז אל תגיד לה, את לא רואה את המציאות נכון, זה היה פשוט מזעזע. נכון. ותעביר מסרים דרך הכלב שלך. וואי, זה ממש הנה, סוף סוף אני שמח, יש לי את ה... מה הוא אמר? הוא אמר סוף סוף אני משהו. כן. נורא. בסה, בגלל שיש לי טלפון חדש, אני כתבתי ממש את כל הסצנה הזאת, כאילו כזה, ממש רציתי לראות איך זה נבנה. כאילו, כי היה את הסיפור של תשאלי ספציפי, התחילה לשאול את השאלות, תשאלי ספציפי. מה? אם אתה לא כועס, אז זה ממש, כאילו, זה ספציפי לכעוס. בסיפור הכנל, שהוא כאילו, שהיא סיפרה אחר כך, שכאילו, הוא כזה הוציא ממנה מה את מרגישה מה זה, ואז היא אמרה לו כזה, ואז הוא בסוף כזה אמר לה כנל. כן. למה? וואי, זה מעצבן. כן. אני חושבת שהוא יודע שבקלפים של החיים היא יותר מוצלחת ממנו. סורי, היא יותר מוצלחת ממנו. בעיניי. רגע, והוא ברגשי נחיתות עליה. אז כאילו מבחינתו, זה שהיא מעלה ספקות, או בעיות בקשר, זה ישר כאילו... מתרגם כן, אני לא מספיק טוב. אוקיי, זה משתכר. מעניין. עכשיו, אני אומרת שהוא ברגשי נחיתות לא כי הוא יותר טוב ממנה, אלא ככה הוא חש. לא כי הוא... זה מאוד קשה, כאילו, להיות בקשר עם מישהו שמרגיש שמאוד קשה לניב להיות עם מישהו בקשר, שהוא אוכל עליה את הסרטים האלה, בעיניי. והוא נראה לי טיפוס כועס, וזה קשה. לי אישית קשה עם זה. אני לא אוהבת טיפוסים וכועסים. לא, מעניין. הוא בן אדם שהוא אניגמה מבחינתי, אני לא יודעת מה, אני לא יודעת מה הוא, אני לא יודעת איך, אני לא יודעת כלום, אני לא יודעת כלום עליו, אני מרגישה שאני פשוט לא יודעת עליו כלום ושום דבר, זאת האמת. הוא דרך אגב עוד אחד שלא יודעת איפה הוא עובד תוך כדי התוכנית, זה כאילו כולם בחלט שם. לא, הוא בין עבודות כזה, לא? כן. הוא אומר לה שם שהוא... כן, כמו נועה, כמו דור. נועה כאילו עובדת. שזה אחת מהבעיות, כאילו... בעיניי לבוא לתהליך כזה, ולא להיות בעבודה, אמא ואבא לה. אתה חייב משהו שקצת יחזיר אותך לשפיות של אנשים. ארי לא בדיוק עובד. אני מנסה לראות את הנוט שלי. תגידי, את חושבת שיש סיכוי שארי ונועה ביחד? לא. אין סיכוי? לא. לא. אני חושבת... כי מדברת עליו כל הזמן, כאילו, באינסטגרם שלה, הרי באינסטגרם שלה כל הזמן עושה damage control. כל הזמן. כן. ועושה כזה שאלות תשובות, ומספרת על העונה. אז לדעתי הם לא ביחד. והיא כזה מדברת עליו כל הזמן, אובר יפה. נכון, כי לדעתי זה נגמר. רציתי רגע להגיד משהו על ניב ואסף, שכאילו, הוא חווה כל דבר שהיא אומרת לו כתחייה. נכון. וזה קשה לנהל ככה קשר, שאת צריכה כאילו להצדיק את זה, לא. מצד אחד, כאילו, היא צריכה להצדיק את זה, שזה לא תחייה, אנחנו מדברים. מצד שני, נראה לי שבאמת יש לה... ספקות קשים, ספקות קשות, ספקות לגביו. קשים. אבל all in all, כל הזוגות, כל הכבוד על הדיבורים העמוקים. כאילו, זה אני כאילו מאוד אוהבת, בתור בן אדם שהוא חסך, יש לו חסך עמוק בזה, כל הכבוד על האומץ. רוצה להצדיע ולפרגן. אני מנסה עכשיו, האם באמת יש דיבורים עמוקים? נטע לא מעוניינת. סופי ודור. סופי ודור כן. סופי ודור כן. גם ויקי ועומר, מדברים על הדברים. עומר, את יודעת, מה זה מדברים? ככל שהוא מסוגל. כן, זה לא... לא נכון, שהוא אומר כזה, אנחנו אולי לא באותו, את יודעת, כאילו, הוא אומר דברים גולמיים, אבל הוא כן מדבר על איזה פערים. מאוד גולמיים. כי כאילו, הוא רוצה להרגיש גבר, ובסטנדרטים של ויקי זה לא מתרגם. כן. מה עוד? זהו נראה לי. תביא לי רגע את הפלאפון. מחר זוג ייפרד. שזה היום כשאתם שומעים את זה.
כן. יום חמישי. נעלה, יפה מאוד. כן, אז היום זוג נפרד, אנחנו אמרנו כבר שזה אביה ונוי. בוא נראה אם שכחתי משהו. האמת שיש לנו, רגע, יש לנו טליה של חלי, אבל זה פשוט, אני לא יודעת אם זה כבר יהיה, זה כבר על המפגש זוגות, אבל בוא נשמע. יאללה. בוא נאזין. זה כבר היה לפני 10 ימים, חברים, אז זה על המפגש זוגות. בוא נשמע. טוב, אז אנחנו פה, ניר ואני בערך הדבש שלנו. אני חייבת לומר שזה ה-12 שקל הכי מיותרים ששילמתי, שבזבזתי בחיים. על מאקו. על הפרק הזה, על סופש הזוגות. ליאת, כמו שאת זוכרת, אני ממש חששתי שסופש הזוגות יצא על ערך הדבש, כי אמרתי, מה? אלה פרקים חדשים, אולי פרקים טובים, אולי שיחכו. בקיצור, כאילו בוז להפקה, ממש בוז. ניר, מה יש לך להגיד? יש לניר הרבה תובנות, אז אני אתן לכם פשוט לשמוע את ניר שלי. 12 שקלים, כי זה ערוץ 12. מזל שזה לא משודר בערוץ 151, היית מפסידה הרבה יותר כסף. לגמרי. רגע, כן, מה? אבל הייתה אכזבה רבתי, כאילו, הבטיחו דרמות, הבטיחו... לא יודע, ערים וגבעות, בסוף קיבלנו את ניב ואסף נוסעים ושותקים שתיקות מעצבנות באוטו, הוא עם הפאסיב אגרסיב שלו, היא עם הנטייה שלה להרס עצמי שמסבירה למה היא הגיעה לגילה המופלג בלי שום מערכת יחסים. זה לא יפה, ניר. הדבר היחיד שהיה פרוע זה הניסיונות של נועה לשלב... חוקרת של השטאזי עם נערת גומי. אבל... הכי מצחיק שגילינו שהיא פתאום מטפלת, מאיפה זה קפץ? נכון, שהיא אמרה, זה היה בפרק פיסטית, זה היה בפרק הראשון. זה שיח של שני מטפלים, כאילו, זה ממש, אני דוגמנית. זה של נטע ואביתר, אביתר ירושלים, לא כמו אביתר. אבי ההקבצה ב'. כן, לא, זה אבי ההקבצה א'. הוא הסביר, בפרק הראשון הוא התנסה מעל... אבי ההקבצה ב' שהמנדב זה לא ירושלים, שזה עניין של מעמדות, הוא אפילו אמר כך. אבל הוא לא אוהב משחקים, מה לעשות? אבל זה רק משחק, זה רק פליי. אתה יודע מה זה? זה משחק, הנה תראה, כתוב משחק, פליי. יש לה פינות, היא חבודה באמת, והם אחלה זוג ואינטליגנטים והכל, ותורמים למדינה, ועושים לילות כימים בהגנה לגבול הצפון, והשד יודע מה, אבל יש לה פינות שכשהיא נכנסת אליהם זה פחד אלוהים. זה נכון. זהו, ככה זה נגמר? לא, היה עוד רגע. דרך אגב, נועה והפסיכותרפיסט אמרו את זה... וואו, רגע, סליחה, אני עוצרת, כן. מה באת להגיד? כמה זה ההקלטה? זה גם, זה עוד איזה דקה ומשהו. הסיפור של הפסיכותרפיסטית זה כבר עלה בראשון, וכולם כאילו נורא התלהבו, והיא הייתה, כאילו, היא עובדת ככה, עשתה תואר ככה, עכשיו היא עושה תואר ככה. רק אנשים פצוצים יכולים לעשות שיפטים בקריירה שלהם. וזהו, וזה מה שאני רוצה להגיד. כולנו היינו רוצים... היא לא פסיכותרפיסטית, אין סיכוי. היא למדה את זה? לא יודעת מה, אין סיכוי, תקשיבי. אני סורי, היא לא. לא, היא למדה. בסדר? היא לא. בסדר? בסדר. היא לא פסיכותרפיסטית. בסדר, ליד, היא לא. ואבי המנדב. אבי המנדב הוא הוכחה לזה שבחור טוב, באמת טוב. באמת, בן אדם טוב, עם לב טוב, הכל טוב, יכול לצאת לפעמים יותר מניאק, יותר דוש, מהמניאק הכי גדול בעולם. ברור שהוא לא נמשך מספיק לנוי. זה הסיפור היחיד. אולי קצת שמנמנה לטעמו, אולי לא עושה לו את זה. ניר כזה בלי פילטרים. וזכותו. אנחנו חושבים שהיא מהממת אגב, זה כאילו... כן, היא מקסימה בעיניי, היא אישה לחיים. אבל הוא יודע שזה לא טוב להגיד שהוא לא נמשך אליה מספיק בגלל המראה. אז הוא עוטף את זה במין, אני לא במקומות שאני עובר תהליכים, זה לא קורה לי, זה כן קורה לי. נכון, הוא מחרטט, הוא מחרטט. עכשיו היא מסכנה, כי הוא הולך חם קר, 2 צעדים קדימה, 1 אחורה, ובדרך כלל להפך. והיא סתם מתענה, כי היא נורא רוצה שיקרה משהו,
ובאמת חבל, זו הוכחה שלפעמים הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. טוב, אנחנו נמשיך לטייל ולעדכן אתכם, אני לא יודעת כמה פרקים יש, אבל אנחנו מצפים לקצת הרבה יותר ג'וס, ולא רק... גם הסצנות של ארי ונועה, כאילו, באמת נועה הייתה... אם כבר יש איזו דרגה שיכולה להיות עוד יותר בלתי נסבלת, זה בא לידי ביטוי בסופה של זוגות. ממי, בואי אני אעשה לך סימן של ליפסטיק על הקובייה. שכבר אין לי אחרי זה. תודה חמודות, אנחנו נשתמר. חמודים. זה עדיין חוקי בישראל לא לרצות מישהי. 100%, אבל קצת ממיליון סיבות. 100%, מאיזה סיבה שאתה רוצה. אתה יודע, אני לא רוצה שמישהו יבוא למישהי ויגיד, אני לא נמשך אלייך, אני לא רוצה כי איך שאת נראית. לא קשור. לא מתפתח לי הרגש. אתה לא רוצה, אז אתה לא רוצה, אל תבלבל את המוח. מה זה משנה ממה? אתה לא צריך להסביר לה למה אתה לא רוצה. זה לא מעניין למה אתה לא רוצה. פשוט אני לא רוצה. את לא רוצה שיגיד לך למה אתה לא רוצה? לא, אתה לא רוצה. מה אכפת לי למה אתה לא רוצה? אתה לא רוצה, אז אתה לא רוצה. ביי, שלום, להתראות. כאילו... פה לא נראה לי שהוא יודע למה הוא לא רוצה. שלום, שלום, ואל תבוא לי בחלום. לא נראה לי שהוא יודע למה הוא לא רוצה. לא רוצה. טוב, מצטיין אבל. סלאם מנדב בטרמפי. סלאם מנדב! מצטיין אבל. תתחילי. אין לי, כאילו, אני חושבת הפרק האחרון, טוב, הפרק האחרון. אני אוהבת את תומר, והוא תמיד יהיה מצטיין, כי הוא שובב. זה הוא לא היה בפרק האחרון, תביא לי מהפרק האחרון. אוי ואבוי. אתגרתי אותך. רגע, מי היה לנו בפרק האחרון? האמת שהיה פרק ללא נבלים. כאילו, הנבלית הכי גדולה, זאת לא באמת נבלית, זאת נטע. שהיא לא באמת נבלית. אבל היא הכי פחות איזה. אבל סתם כי לא היו נבלים אמיתיים, נטע. כן. זה לא, כאילו זה לא באמת, את לא היית נבלית. כן. ואני אגיד מצטיינת נועה, כי הביאה לי את ליטרת הבשר שאני מבוגרת, כאילו... הביאה לך? כן, נחמד לי. כן, אוקיי, בסדר. אני אגיד דור. אני חושבת שדור ממש, כאילו בגדול שניהם, כן? למרות שסופי מרגישה לי טיפה לחוצה ולוחצת. מזל שפשוט דור, כאילו, גמור עליה, גזור עליה, דפוק עליה. דור, את יודעת, אני כאילו מדמיינת אותו, אחרי שכאילו יעבור תקופת קירור ויוכל לנסוע לסיני, אני מה זה מדמיינת אותו עם שרוואל כזה, אש כזה, צועד כזה ברס הסטן, עם שרוואל כזה להבות. נכון. ופילים, הוא מחליף, הוא כזה. נעבוד ופילים, נכון, איך מתאים לו, וואי. את יודעת, אני מדמיינת אותו עם גופייה של, הוא קנה בטלנט של סינגה, של הבירה. כן. נכון? כאילו זה הווייב. כן. זה הווייב. והוא איש חמוד להפליא. נכון. הוא גם, יש לו חיוך מקסים. נכון. אני אוהבת שיניים. גם דרך אגב, איך, כאילו, ידוע שזה 50% מהגברים היהודים הם מתקרחים. ויחסית, כאילו בחתונמי, הביאו את 50% שלו. זה סגולה, כנראה שהשתתפות בחתונה היא סגולה ממש. לא, למה? אביה 2 מקריח, תומר מקריח. ראינו שכאילו הוא גוזל. יש לו כזה של גוזל. מקריח. וואו, אנחנו פשוט לא רוצות לסיים. זהו, לא, גם, סורי, אבל גם ארי הוא לא שופע. הוא לא שופע. יש מאחורה, יש איזושהי דלדלות, הוא לא שופע. הוא עשה לייזר בתחילת שנות ה-2000. זה לא קשור, בסדר, אבל... בתקופה שבתחילת שנות ה-2000 שהיה לכולם. כן, אבל הוא קם בבוקר, לדעתי יש שערות על הכרית. זו התחושה שלי. טוב, די, תתקפלי. יאללה, תקשיבו שנייה, אני ממש מתחננת לאורחי חתונמי, תעשו פרקים מעניינים, תאספו עכשיו את כל החומר, תנסו לראות איך אתם בכל זאת מצליחים להוציא מזה משהו. גם יש AI היום והכל. תנו לנו משהו, כאילו, באנו עם הכי כוונות טובות, עם הכי רצון, עם הכי עניין להתמכר לחרא הזה, באמת, בעונות רגילות, I can't get enough, כן. כאילו, אין מצב שיש פרק נכון. ואני לא רואה אותו באותו ערב, כאילו, וואלה. תתאפסו על עצמכם. תודה. ואני רוצה להזכיר את המבצע שלנו בפסטביה. מבצע מדהים. תיכנסו לוולט. פסטביה, יהיה לכם תפריט חתונמיות מיוחד, כל המנות ב-50 שקלים. לא לשכוח, לחלבן. לחלבן עם המנות. כן, אתם יכולים לבחור למשל עם נקניקיות, עם עוף, עם בשר, יש לו כל מיני אופציות. בולונז, יש כל מיני אופציות.
בקיצור, תחלבנו ותהנו, ויאללה ביי.